אני לא יודע אם לקרוא לזה משבר, אבל אם מתוך 5 משחקים אנחנו מפסידים 2 משחקים, כשאנחנו מדברים על התקופה שלי, בכל 3 שנים, בכל עונה, אנחנו מפסידים 3-4 פעמים במקסימום, וזה לא משנה כל הדברים של שחקנים שמתחלפים וכן הלאה וכן הלאה, אז אנחנו בתקופה לא טובה. אני חושב שככה אני אוהב לראות את הקבוצה שלי, לא כפי שהיה בשבוע שעבר, משום קשר לתוצאה. קבוצה שלוחצת, קבוצה נחושה, קבוצה מאוד מאוד קצרה, מתנפלים על הכדור, באים בהתקפה, עושים דברים יפים. ואנחנו ניצחנו היום את רמת שרון, כן, שניצחה בשבוע שעבר את מכבי תל אביב, שהיא קבוצה מצוינת. זאת אומרת, אם עושים את הדברים נכון, אז זה התוצאות. אחד הדברים החשובים, כאשר הולכים הרבה שחקנים ובאים, צריך זמן להתחבר וצריך להשיג איזון בין כל החוליות. והחוכמה, כאשר מחליפים שחקנים כמו היום, שלא נפגעים בתוצאה, אז ייקח לנו קצת זמן, ואנחנו נמצא לא רק את ההרכב הזה, אלא כמה הרכבים, כדי שנוכל להיות יותר חזקים, כפי שביקשתי להיות. כשאני אומר חזקים, אני מדבר לזה שהקבוצה משחקת בהגנה יותר טוב, כפי שעשתה היום, ומשחקת בהתקפה יותר טוב. אחד הדברים שצריך לעשות זה לייצר יציבות. יציבות מייצרים כשיש הרכב שרץ, אבל כשאתה משחק כל כך הרבה משחקים, אז פתאום זה חסר, זה 2 בלמים שחסרים, וזה פצוע, וזה עייף מאוד וחייב לתת לו לנוח. אז ככה שאנחנו יודעים את העבודה, אנחנו עושים את זה כל הזמן, ואנחנו נמשיך לעשות, ונקווה שהקבוצה תהיה יותר טובה. בוליאת חזר היום לסגל, מה יש לך להגיד על זה? קודם כל אנחנו שמחים, בוליאת הוא שחקן מפתח, ואנחנו נתחיל להריץ אותו בהקדם האפשרי, ואני בטוח שהוא יבוא, שרי ואיציק עשו עבודת מצוינת היום, ודגני בשבוע קודם, אבל בוליאת עם הרבה ניסיון, עם הרבה אופי, יכול בהחלט לעזור לו. לא יודע אם זה קוראים לזה משבר, אבל לקח לנו זמן עד להתחבר, אני מקווה שהתחברנו, וכן, עשינו משחק טוב, ומקווה שנמשיך ככה. מבחינה אישית 2 בישולים היום? זה הרגשה נפלאה, ואני מקווה שאני אמשיך את היכולת הטובה הזאת עד לתום העונה. כן, באנו עם הרבה רעב, באנו עם הרבה נחישות. כל השבוע דיברנו על זה שחייבים לבוא ולטרוף את הדשא, וכמו שראיתם, עשינו משחק מצוין. כן, עכשיו עשינו משחק טוב בליגה, ועכשיו הראש כולו לשלקה, זה סיפור אחר, זה ליגה אירופית, רמה אחרת. מקווה שנבוא מוכנים. איך אתה רואה את הסיכויים שם? הכל יכול להיות בכדורגל. אני מרגיש שהוא אבא שלי על המגרש, הוא ממש עוזר לי. לפעמים לא הולך לי, הוא בא, עוזר לי, אומר לי, יאללה, תרים את הראש. וגם שאני משחק טוב, הוא מנסה שאני לא אעשה דברים שאני לא יודע, הוא עוזר לי הרבה. אני מאוד התרגשתי ששמעתי את זה, ואני מקווה ש יגיע לעוד הרבה שערים. דגני צריך לזכור, הוא בא ופתאום נפלו עליו 3-4 משחקים ברצף מאוד מאוד גדול בגלל שלא היו בלמים. גולסה נמצא בעומס מאוד מאוד גדול, והחוכמה היא, שוב, לקחנו סיכונים וניצחנו. עכשיו כשעושים רוטציה, אז היום התוצאה זה הדבר הכי חשוב, היום שיחקנו טוב, אבל בשבוע שעבר התוצאה לא הייתה טובה, אז שואלים למה צריך אוקיי, אני לא מתעלם מזה, אבל רוטציה לוקחת זמן לבנות היררכיה, לבנות יציבות, לדעת כל אחד את המקום שלו, ואצלנו אנשים לאט לאט גם מתרגלים לדעת שהם יכולים פתאום לשבת בחוץ, לא בגלל שהם שיחקו לא טוב, זה יכול לקרות, ולאט לאט אנשים האלה יתרגלו. חשוב מאוד שאנחנו עכשיו נעשה אתנחתא קלה מהליגה ונבוא לאירופה, עשינו ניצחון ראשון, ועכשיו אנחנו נבוא למשחק נגד שלקה, וחשוב מאוד שנבוא עם ביטחון. היום ראינו את הקבוצה עם יותר ביטחון, ונקווה שנראה טוב וגם נעשה תוצאה טובה. קבוצה מהטובות בבונדסליגה, ממקומות 2-3, זה לא חשוב. אנחנו לא התעסקנו, עשינו הכל לנצח את רמת שרון, עכשיו יש לנו כמה ימים, אנחנו יודעים עליהם, אנחנו נראה אותם בקלטות, נלמד אותם הכי טוב, ונקווה שגם נעשה משחק. אני חושב שקודם כל אני מברך אותו, אני חושב שחוץ מהשאר, היום אנחנו רואים את יניב נכנס לכושר משחק טוב, מנהל את המשחק, עושה מה שצריך, הוא שיחק ממש ממש טוב, ונתחיל להתקדם קדימה. נכון, אלה באמת אנשים שבלטו, אבל כפי שאמרתי קודם, הכל עניין של זמן. אנחנו נלך ואנחנו נהיה יותר טובים ויותר טובים ויותר טובים,
ואנחנו נעבוד קשה ואנחנו נשמור על צניעות ואנחנו לא ניבהל כמו שאם קורה לנו תקלות כאלה ואחרות, ועכשיו אנחנו לא נמהר כן לחגוג, אנחנו צריכים לעשות את העבודה כפי שאנחנו עושים אותה כל שנה.